ישראל למחו וסחזנו עיניי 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 משיבחו לציון אוי ברחמים משיבחו לציון ואוי לציון אוי ברחמים משיבחו לציון אוי ברחמים וסחזנו עיניי משיבחו לציון אוי ברחמים משיבחו לציון אוי לציון אוי ברחמים משיבחו לציון אוי ברחמים עלם חוצורנו על ציון משכן כבודך זבול בייס תפארתנו Ay, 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 Mashiach, ay.
ושמחנו בסיכונוי ואושר קוימנים לבוידוסום ולביים לשירום ולזמרום ואושי וסרובי לנוויים והרינו והרינו בבניינוי ושמחנו ושמחנו בסיכונוי והושב כהנים לבוידוסום ולביים לשירום ולזמרום והושב וסתובב לנוויה ושום נעלה נעלה ונרובה ונשתחווה לפניך ושום נעלה נעלה ונרובה ונשתחווה לפניך איי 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 בני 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 בישחוב בני בישחוב בני בני כבת חילו כבת חילו והושב כהנים לעבודו בסום ולביים לשירום ולזמרום והושב ישראל לנוויים איי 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 בני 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 בישחוב בני בישחוב בני בני כבת חילו כבת חילו והושב כהנים לעבודו בסום מביאים לשירום ולזמרום והושב וסובב לנוויים ושום נעלה נעלה ונרואה ונשתחווה לפניך ושום נעלה נעלה ונרואה ונשתחווה לפניך בכוח גדולת ימינך תתיר צהורה קבל רינת עמך סגבינו תארינו תארינו נורא בכוח גדולת ימינך תתיר צהורה קבל רינת עמך סגבינו תרינו נורא נגיבור דורשי ייחודך כבבת שמרים בכם תרם רחמי צדקתך תמיד גומלי חסין קדוש חסין קדוש נהל תוכח נהל עדתך ערב טוב כאן נכבד חנוכה זהו עיניכם מעלה
אל גג הבניין להדלקת נר רביעי של חנוכה. הערב אנו זוכים להדליק נר רביעי של חנוכה כאן ברחבת הכותל המערבי בסימן מפיצים את האור. איתנו צופים רבים גם על מסך ענק הממוקם בכיכר הבימה בתל אביב וברחבי המתנסים בבאר שבע. ההדלקה הערב במעמד רבה של ירושלים, הראשון לציון, הרב הגאון שלמה עמר שליטה, רבה של מקסיקו, הרב שלמה טווילסוויט שליטה, חבר כנסת יואב גלנט, חבר כנסת אוהטל, מנכ"ל הקרן למורשת הכותל מרסול אליאב. נתכבד בהדלקת נר רביעי של חנוכה על ידי חבר כנסת גלנט, ולאחר מכן נרד לרחבת התפילה. בבקשה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. יבונים יבונים נקבצו עליי אזי בימי חשמנים ופורצו חוי מויס וגדולי וטימו כל השמנים יומים נויסר כאן כאנים נעס ונעז לשישנים בני בינו ימי שמוינו כובו שירו רנונים בני בינו ימי שמוינו כובו שירו רנונים ששנים בני בינו ימי שמוינו כובו שירו רנונים בני בינו ימי שמוינו כובו שירו רנונים היבונים נקבצו עולי יעזי ומחשמנים ופורצו חוי מויס וגדולי וטימו כל השמנים היבונים נקבצו עולי אזי בימי חשמנים ופורצו חוי מויס וגדולי וטימו כל השמנים ומן הסכן כאנים נעשה נס נשוי שנים בני בינו ימי שמוינו כובו שירו רנונים ומן הסכן כאנים נעשה נס נשוי שנים בני בינו ימי שמוינו כובו שירו רנונים היו מן הסכן כאנים ינעשה נס נשוי שנים בני בינו ימי שמוינו כובו שירו רנונים או
מן סכן קנים נסין ניס השוי שנים בני בינו ימי שמוינו קובו שירו לנונים יבונה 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 המקדוש יאיר ציון יציון תמלא יבונה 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 המקדוש יאיר ציון יציון תמלא ושומנו שיר שיר חודש ובירדונו נעלה ושומנו שיר שיר חודש ובירדונו נעלה ושומנו שיר שיר חודש ובירדונו נעלה ושומנו שיר שיר חדש ובירדונו נעלה ושומנו שיר שיר חדש ובירדונו נעלה ושומנו שיר שיר חדש ובירדונו נעלה לאוידויס לשם, טוב לאוידויס לשם, ולזמן לשימחו עליוי. טוב לאוידויס לשם, טוב לאוידויס לשם, ולזמן לשימחו עליוי. להגיד בבויקר, בבויקר חסדךו, ואמונסחו בלילויס. להגיד בבויקר, בבויקר חסדךו, ואמונסחו בלילויס. אוי להגיד בבויקר, בבויקר חסדךו, ואמונסחו בלילויס. להגיד בבויקר, בבויקר חסדךו, ואמונה סחובה לילוי. טוב לאוידויס לשם, טוב לאוידויס לשם, ולזמן לשימחו עליון. להגיד בבויקר, בבויקר חסדךו, ואמונה סחובה לילוי. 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 יומים על ימי מלך, תוסיף שנוי סוף כמו דור ודור. יומים על ימי מלך, תוסיף שנוי סוף כמו דור ודור. יומים על ימי מלך, תוסיף סוף כמו דור ודור. יומים על ימי מלך תויסיב שנוי סוף כמו ידר ודוי שוהולוים חיים ושולוים יום אבו וסייפו לו חיים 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 ושולוים חיים ושולוים יום וסייפו לו כי יוירך יומים ובושנויס חיים חיים ושולוים שנויס חיים, חיים ושובלויים, יוי סיפו לו. זרי וזהירה זרי תלמידי חכמים וחסידים מהיבים למעלו
ונחמודים למטו וסחזיק אסלב ובום ותוהירו ואבוידו הכויל ברצוי נחו הטוב היזרי וזירה זבברי תלמידי חכומים בחסידים העידים למעלו ונחמודים למעבבתו וסחזיק אסלבובו ותוהירו ואבוידו הכוי ברצוי נחוהתוי וסחזיק אסלבובו ותוהירו ואבוידו הכוי לכוי הכוי ברצוי נחוהתוי וסחזיק אסלבובו ותוהירו ואבוידו הכוי ברצוי נחוהתוי תרינאי דדאי דדאי תרינאי דדאם ויזכה לי לירויס בונים בונים מבנאי בונים ויזכה לירויס לירויס בונים בונים מבנאי בונים אויס כי מתוירו ובמי יצבויס ביאמס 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 איי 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 וסחזיק אסלבובום לתוירו ועבודו חג שמח הנכבד. כעת נעבור להדלקת נר רביעי של חנוכה. אני מתכבד להזמין את רבה של ירושלים הראשון לציון הגאון הרב שלמה עמר שליטה, בבקשה. ברשות מוריי ורבותיי, קהל קדוש ונכבד מאוד, ברוכים הבאים בשם השם לשריד בית מקדשנו, שיבנה במהרה בימינו, אמן יהי רצון. זה היום עשה אדוני, נגילה ונשמחה בו. האור שעולה מהנרות של החנוכיה שאנחנו מדליקים בכל יום ויום, זה אור שמוסיף לנו קדושה, שמחה ואחדות. ברשות הרב הראשי למקסיקו, ידידי הגאון רבי שלמה טוויל, ברשות חבר הכנסת גלנט שיחיה ויאריך ימים, וחבר הכנסת טל אוהד, שיצליחו, ברשות הרב סולי, שיחיו כולם בכל הקהל הקדוש. אנחנו אומרים מיד אחרי הדלקה, הנרות הללו קודש הם. אם הנרות קודש, אז גם האור היוצא מהם גם הוא קודש. אמורם מהם כיוצא בהם. אבל כשנתבונן, האור יותר גדול מהנרות. הוא יוצא מהנרות והוא נהפך לדבר כמעט רוחני שאי אפשר רק לראות אותו, אור רק רואים, לא ממששים ולא נוגעים. הוא הדבר היותר דק שיש בגשמיות. על כן השפע הרוחני שבא מן השמיים קוראים לו אור, למרות שהאור הוא גם כן גשמי.
וכשאנחנו מתבוננים ומסתכלים באור הזה, שאין לנו רשות להשתמש בהם, אלא לראותם בלבד. ועל ידי הראייה אנחנו שואבים קדושה, שואבים טהרה דרך העיניים. זו יניקה גדולה ומיוחדת שיש בכוחה ללוות אותנו, ליווי של קדושה, ליווי של חן וחסד לכל השנה כולה. ואנחנו תפילה לשם, כי מאור לאור, אור בעד אור, תעלה אורה גדולה ליהודים, הייתה אורה ושמחה וססון ויקר בעלות המנורה הטהורה בבית המקדש, בביאת משיח צדקנו ובבניין בית מקדשנו. ויעמוד הכהן הגדול לבוש המדים וידליק את המנורה בקדושה ובטהרה, ותחזנה עינינו בשובך לציון ברחמים. מכאן אנחנו נושאים תפילה על כל חיילי צבא הגנה לישראל, על כל אנשי הביטחון, על כל עם ישראל בארץ ובכל מקום שהם נמצאים. אנא השם ושיענה לכל עמך ישראל, אנא השם הצליחנה לכל אלה שאחראים על שמירתם של עם ישראל. וכבר אמר דוד המלך, אם אדוני לא ישמור עיר, שב שקד שומר. אנחנו צריכים את השמירה של הקדוש ברוך הוא, גם לחיילים, גם לשומרים. הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל. אדוני שומרך, אדוני ציל לך על יד ימינך. שומר אותנו, שמר אותנו בגולה, שמר אותנו בפזורה הגדולה, שמר אותנו אלפי שנים, ועכשיו הוא שומר אותנו עד שיזרח שמש הגאולה, כמו שאמר ישעיהו הנביא, אז יבקע כשחר אורך וארוחתך מהרה תצמח בשובה ונחת במהרה בימינו, אמן ואמן. אני מברך את הברכות, זה מכוח מנהג שהנהיגו הראשונים, לא בגמרא ולא בגאונים וגם לא בראשוני הראשונים, זה מובא בכל בו בריבש, אבל מנהג שהתפשט בכל בית ישראל, שמברכים ומדליקים בבתי כנסיות וגם קל וחומר כאן רחבת הכותל המערבי, שהאור הזה יעלה לפני השם ויביא תפילותינו עם העלאת האור, יעלו תפילותינו בשבעתנו אל השם יתברך. אמן ואמן. לשם ייחוד חודשה בריחו שכינתה, בתחילו ורחימו ורחימו ותחילו ליחדה, שם יהודה בבבדה וחודה שלם. בשם כל ישראל אנחנו באים לקיים מנהג הראשונים להדליק נרות חנוכה בבתי כנסיות ומקומות של ציבור, לעשות נחת רוח ליוצרנו ולעשות רצון בוראנו. ויהי נועם אדוני אלוהינו עלינו מעשי ידינו, כוננה עלינו מעשי ידינו כוננהו. ויהי נועם אדוני אלוהינו עלינו מעשי ידינו, כוננה עלינו מעשי ידינו כוננהו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר חנוכה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהחיינו, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. אמן. הנרות הללו אנו מדליקים, הנרות הללו אנו מדליקים, על הניסים ועל הנפלאות ועל הישועות ועל...
תימו כל השמנים ומנות הקנקנים נסע נס לשושנים בני בינה ימי שמונה פבו שיר ורננים בני בינה ימי שמונה פבו שיר ליאנקי רובין שימצא פה איתנו הערב על האווירה החגיגית ושמחת החג. אני מתכבד להזמין את מנכ״ל הקרן למורשת הכותל המערבי מרדכי אליהב לדברי ברכה, בבקשה. מפאת מזג האוויר, ברשותכם אנחנו נקצר. אני רק מבקש להודות לרבה של ירושלים על דברי הברכה והחיזוק. כבוד הרב, הדברים יצאו מן הלב ונכנסו אל הלב. תודה רבה. אני מבקש להודות לידידי חבר הכנסת יואב גלנט על ידידות ארוכת שנים, פועלו הרב בהבאת תלמידים רבים לאורך השנים ובמיוחד בהיותו שר חינוך, לחבר הכנסת אוהד טל שפועל רבות כדי לחבר את הדור הצעיר לשרשרת הדורות, ולך כבוד הרב טוויל על כל פועלך במקסיקו. אני רק אומר במשפטים קצרים, הבדל מהותי יש בין ראש השנה ויום כיפור וסוכות ופסח ושבועות לבין חנוכה. אותם חגים שהזכרתי נאמרו בנבואה באספקלריה מהירה. גם חג הפורים שעדיין לא ניתן לנו ממשה רבנו, ניתן לכתוב אותו בתנ״ך בהיותו חלק מרוח הקודש. אבל ברגע שפסק רוח הקודש, חג הפורים צייד אותנו במגילת אסתר שעניינה לגלות אסתרים. בדיוק כמו מגלה מוקשים שעל פני השטח הכל נראה רגיל, אבל מתחת פני השטח מסתדר עולם שלם. עם התחמושת הזאת, עם התובנה הזאת, יצאנו לגלות שמעבר להסתרים יש אור גדול, ואת התובנה הזאת לקחנו לאורך כל הדורות, וזו העוצמה שנתן לחשמונאים ולשקמותם להבין שגם אם אנחנו מעטים מול רבים, הנה זה עומד אחר כותלנו, משגיח מן החלונות ומציץ מן החרקים. אשרנו שזכינו מכוח הגבורה שיונקת מתורה שבעל פה להגיע אל חצרות בית השם תוכחי בירושלים כפסע בינינו לבין אותו מקום ששם נדלק אותו נר גדול שמגרש הרבה חושך, ולקחת איתנו את התובנה הזאת גם האדם הפרטי וגם עם ישראל כולו, ועם התובנה הזאת להפיץ אור גדול ולהיות אור לגויים. אני מבקש להזמין לדברי ברכה את ידידנו חבר הכנסת יואב גלנט. תודה רבה לך יואב. שלום, חנוכה שמח, ערב טוב לכם. כבוד הרב עמר הראשון לציון ורבה של ירושלים, הרב טוויל, חבר הכנסת טל, חברי ויקירי, מחדש יוקרת ומורשת ירושלים, סולי אליאב, חברים, קהל נכבד, חג החנוכה הוא חג הגבורה. הוא סמל ולקח. הוא סמל לכך שהמעטים בכוח אמונתם יכולים לגבור על הרבים, כפי שעשו מתתיהו וחמשת בניו כאשר גברו על צבא אדיר ועצום וכוננו כאן את ממלכת ישראל השנייה לפני כ-2200 שנה. החג הזה אבל הוא גם סמל לדבר נוסף,
לצורך החיוני של שמירת אחדות ישראל, מורשת ישראל, תורת ישראל, והדבר הזה הוא שהוביל את החשמונאים במלחמתם, מפני שהמלחמה הזאת לא הייתה רק נגד היוונים, אלא גם נגד המורשת והמסורת שהם ניסו להנחיל לעם ישראל, והיא המורשת של ההתייוונות. ובעניין הזה עשו מתתיהו ובניו את הדבר החשוב מכל. הם הבהירו לעם ישראל לקראת דרך ארוכה שהייתה לו 200 שנה, 150 שנה לאחר מכן, כאשר יצא לגלות, כי האמונה בצדקת הדרך, בעם ישראל, במורשת ישראל, והציפייה לחזור אל אדמת ישראל, הם הדבר החשוב מכל, ובזכות זה, בזכות המעשה שלהם, ובזכות מה שהם ואחריהם, אלה שבאו אחריהם, הובילו והנחילו, זכה עם ישראל לכך שהוא החזיק במורשת, במסורת, בתפילה שלוש פעמים ביום לירושלים ממאה הגלויות, ובזכות זה חזרנו והגענו לרגעים האלה עד הלום. מה שאתם רואים כאן היום הוא פלא. מי שיער בנפשו לפני 75 שנה שאנחנו נממש את הכתוב בדברי ימי ישראל, עומדות היו רגלינו בשערייך ירושלים, כאן כולנו עומדים לרגלי הר הבית, ולמעשה ממשיכים את המורשת שהחל בה דוד המלך לפני למעלה מ-3,000 שנה. אני מאחל לכולם חג חנוכה שמח, ושנדע לשמור יחד על אחדות ישראל. תודה. אמן ואמן, תודה רבה. תם מעמד הדלקת נר רביעי של חנוכה. תודה לכם שהייתם איתנו פה הערב ברחבת הכותל המערבי להדלקה המרכזית. מחר בעזרת השם, הדלקת הנר החמישי בשעה 16:30. חנוכה שמח לכולם. יבונים יבונים נקבצו עליי, העזי בימי חשמני, ופורצו חוים או יזכויים או יזמיק דולי, וטימו וטימו כל השמנים. יבונים יבונים נקבצו עליי, העזי בימי חשמני, ופורצו חוים או יזכויים או יזמיק דולי, וטימו וטימו כל השמנים. ומינו יסר כאן כאנים, נסנאי ששנים, ומינו יזר כאן כאנים, נסנאי ששנים, בנאבי בינו, ימי שמוינו, כובושי ירורנונים, בנאבי בינו, ימי שמוינו, כובושי ירורנונים. ומינו יסר כאן כאנים, נסנאי ששנים, בנהבי בינו, ימי שמוינו, כובושי ירורנונים, בנהבי בינו, ימי שמוינו, כובושי ירורנונים. על הניסים ועל הפורקון, ועל הגורויס ועל השואויס ועל המלחומויס, וסיס עולם ויסינו ביומים אוהים בזמן הזה. על הניסים ועל הפורקות, ועל הגורויס ועל התשובויס ועל המלחומויס, וסיס עולם ויסינו.